איפור קבוע יכול להיות פתרון מעולה להרבה אנשים, גם למי שמתעצל להתאפר בכל בוקר, וגם למי שסובל מדלילות שיער בגבות ובריסים. היום הגיעה לאולפן אלינו ענת שדה, בעלת המכון היופי, דגש היופי. ענת, אני חושבת שאת תעני על כל השאלות שלנו שיש לנו, וגם תציגי לנו בבקשה את הדוגמנית היפה שלך. האם עשית לה משהו? כן, ודאי. קודם כל שמה קרן. נעים מאוד. ולקרן עשיתי שיטת השערה בגבה. יש לה, לפני הרבה שנים היא עשתה קעקוע בגבות, שזה הצללה. ואני רוצה גם לחדש שניתן גם בהצללה לעשות את שיטת השערה. אז זה שני שיטות השונות? כן. ומה ההבדל ביניהם? ששיטת השערה, המראה הוא נראה יותר טבעי, ומה שטוב בשיטת השערה, שאפשר לעשות את זה גם בגבות דלילות, מי שסובלת מגבות דלילות, וגם מי שאין לה בכלל גבות, שערות בגבות, וגם מי שיש לה הצללה. זה טוב לכל אחת, שיטת השערה. וזה הטרנד של היום. אז בעצם את מציירת את הגבה? ממש אני מתחילה בשורש של איפה שהגבה מתחילה, ואני מציירת ממש איפה שהזרימה של הגבה, איפה שהיא מסתיימת, עושים את זה בקווים רכים, שזה לא ייראה מלאכותי מדי, מציירים, וזה נראה מאוד טבעי. זה מה שיש עכשיו לדוגמנית שלה? כרגע יש לה איפור שהיא עשתה אותו לפני המון שנים, ואז קרן ביקשה ממני לא לחזור על האיפור של האיפור הקבוע, אלא לעשות בשיטה של הצללה. עכשיו, עם השנים זה גם ירד לשיטה של ההצללה, ואז אפשר לעשות רק את השיטה של שיטת השערה. את יכולה להדגים לנו בבקשה איך נעשה הטיפול הזה? כרגע אני רוצה להדגים בעיניים, כי כבר עשיתי לה את שיטת השערה. אז אם אתם מאפשרות לי להדגים... כן, אבל מה אפשר לעשות בעיניים? בעיניים אני רוצה לדבר באמת שיש שתי שיטות. יש את השיטה שבצמוד לקו הריסים, מציירים קו, או אייליינר שכל אישה רגילה להתאפר. בואי נראה. עכשיו אני רוצה להראות את השיטה של הקרוב לריסים. אוקיי, יופי. זה נותן הרגשה שיש יותר ריסים. כן, נכון. במבט יותר סקסי, עם הריסים ארוכים. זה יותר הדגשה של העין, זה מראה טבעי יותר, מראה רענן יותר. אז תראי לנו בבקשה. את רואה, לכל דבר יש פתרון, מדהים. נכון. טוב שאנחנו חיים במאה ה-21. תגידי בבקשה, האם זה כואב? זה לא כואב, יש לי הלחוש מיוחד, שהוא ג'ל מיוחד לעיניים, שאני מלחשת בערך 10 דקות, 15 דקות, ואז הלקוחה או יושבת בנוח או שוכבת, ואני יכולה לעבוד ככה לסירוגין, פעם בעין ימין ופעם בשמאל. ועכשיו עשית לה הלחוש לפני כמה זמן? עשיתי לה הלחוש, ויש רק את הפינישים. יש לה כבר את האיפור הקבוע, צריך לחזור על זה פעמיים. אוקיי. מה ההפרש בין טיפול לטיפול? איזה 4 שבועות. 4 שבועות. כן. את פוחדת? לא. כן, זה בצורה בצמוד לריסים, וממש רק קו מאוד מאוד עדין כדי שזה ייתן... זה נראה כואב? זה כואב? כואב לך, קרן? ממש לא כואב? מדהים. לא, זה באמת כאילו הרגשה שיש יותר ריסים פתאום. נכון. השחור הזה נותן את התחושה. זה הפינישים הקטנים כבר, כי את רוב העבודה כבר עשיתי. ולכמה זמן זה מספיק? אז זהו, האייליינר בעיניים זה בין 10 ל-15 שנה. שנה? כן. ובאיזה צבעים אפשר לעשות אייליינר? באמת זה לא מגביל רק לשחור, אפשר כחול כהה, ירוק, טורקיז, מה עכשיו תגידי לי בבקשה, האם בן אדם או בחורה סובלת מכל מיני תגובות אלרגיות? אז זהו, לפני זה אני עושה... בואי שבי, תדברי איתנו. אוקיי. לפני זה אני עושה טסטר מאחורי האוזן, אני מנקה קצת עם אלכוהול, אני שמה את הצבע, והאור שהוא סופג את הצבע, כעבור בערך 10 דקות, 15 דקות, זה נותן את התוצאה. אם הלקוחה אלרגית, אז זה מתנפח או מגרד, אבל... ישר רואים את זה. כן, אבל הצבעים שאני מתעסקת איתם הם על בסיס... הם מתאימים גם להיפו-אלרגית ולכל אור. איזה יופי. אז את מבינה, עושים את הדבר הזה. ל10-15 שנים, ומתעוררים בבוקר יפים עם
ענת, ובאיזה אזורים עוד בפנים אפשר לעשות קרקור? אז זהו, לקרן עשיתי גם בשפתיים. עשיתי לה מילוי של צבע, כי קרן סבלה מחוסר פיגמנט בשפתיים. ואז מיליתי לה עם צבע טבעי של שפה, ורדרד, לתת לשפה להיראות יותר אחיד, יותר רענן, יותר זה כל כך מודגש. טבעי, זה מדהים. כמו אצלנו, שמו פשוט, ליפסטיק. כן. וזה מדהים. נראה מאוד יפה. וואו, תודה. זאת שיטה מדהימה באמת להתערר בבוקר, נכון, וישר לצאת החוצה בלי ליפור. נכון. תודה רבה לך, תודה, ענת. בבקשה. קרן, תודה לך. שתיראי יפה במשך הרבה שנים.